מי שהביא את מטוס המיג 17, אני חושב, בסוריה, זה רמזי נהרה, זה הלבנוני. מאז הוא הכריזו עליו כפרס שקראו, הכריזו עליו כבר עונש מוות בסוריה. כפר בשם ראס אל-חדס היה קונה קילו ב$3,000. קילו. הרואין טהור. מה זה $3,000? הרי איך שהוא חוצה את הגבול, הוא מגיע ל$30,000. מה$30,000 הוא מגיע ל$60,000-70,000 למשווקים הקמעונאיים. הוא עובר ל$100,000 לסיטונאים, וברחובות הוא כבר מגיע להיות $1,000,000, בפוש שלו. על מה עומדים עקרוני פשע? על מתח רווחים עצום. חטא ההיבריס, חטא היוהרה. על גופתי המתה, התפיסה תהיה בהר נפוליאון. שם אנחנו נעשה להם את המערב. שם עשו את המערב. הגיע ילד שבא לנהוג במעשה, אין לו גם רישיון בכלל. עם משאית עם 1.5 טון, ותפסו את הם בחור. ידעו בדיוק. זה חטא ההיבריס, חטא היוהרה. לא נתפוס, משפחה שלמה. תפסת, שום דבר לא תפסת. אתם שמעתם על עדות שמיעה. עדות שמיעה זה לא עדות שהיא קשרה להיות בבית המשפט. עדות שמיעה זה חילוט. זה חילוט, אבל יש כללים, יש סייגים שמכשירים עדויות שבעדויות שמיעה, אבל הן עדיין קבילות. מה למשל? עדות שכיב מירה. שכיב מירה זה אדם שהוא גוסס. אדם שהוא גוסס, הפרזומפציה היא, ההנחה המשפטית היא, שלא יגיד כבר שקר, הוא הולך למות. עצרו אנשים, האשימו אותם ברצח, אני הצגתי 2 מהם, והם צעקו שלא עשו את זה בכלל. מי מאמין להם? מה זה שכיב מירה? זה כלל מקודש, זה לא במשטרה. תודה רבה רבותיי.